עכשיו למקום שסובל ממחסור חמור בתקציבי ממשלה, עשרות פנימיות לילדים בסיכון עומדות לפני סגירה בשל תת תקצוב של משרד הרווחה. מפעילי המעונות שנזקקים לאנשי מקצוע רבים מאשימים כי קיצוץ אחר קיצוץ הביאו אותם למצב הקשה. כבר בעוד חודשיים אחד המוסדות צפוי להיסגר. עם הפרטים כתבתנו לענייני רווחה, מאיה איידן. בסוף פברואר ייסגר מעון רעות שבירושלים. מעון רעות, מסגרת חוץ ביתית ייחודית לנערים שנפלטו מכל מסגרת חינוכית אחרת, וכאן מנסים להחזיר אותם למסלול ולהבטיח את עתידם. הסתכלתי לילדים בשבוע שעבר בעיניים ואמרתי להם, לא רצינו להגיע לזה ואנחנו מגיעים למקום הזה. 25 נערים נמצאים כאן בקצה הרצף הטיפולי. הם מקבלים טיפול מסביב לשעון ולומדים בכיתות יהודיות. 25 ילדים אבל מעל 50 עובדים. שזה רק מראה את היחס האישי שכל ילד מקבל פה. כבר לפני שנה עמד המוסד הזה לפני סגירה, ההוצאות עלו על התקציבים שניתנו על ידי משרד הרווחה. הבנו שהתעריפים יופחתו, ובסופו של דבר הייתה הבטחה מפורשת. אנחנו נשמר לכם את התעריפים, ובסוף נובמבר אתה מקבל הודעה שהבטחנו, אבל אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. אנחנו באים משכונת עוני, והמקום הזה פשוט שומר עליהם ומגן עליהם, על הילדים האלה. מעון רעות הוא לא היחיד, יותר ויותר מסגרות חוץ ביתיות קטנות מתקשות להחזיק מעמד. זה כמו בית רגיל, יש לנו סלון, פינת המחשבים, מטבח, מדמה, משפחה מתפקדת. בעולם המערבי כבר אין כמעט פנימיות גדולות והמוניות. המודלים השכיחים בעולם כיום הם מסגרות כדוגמת הבית הזה, אבל האבסורד הוא שהמסגרות הקטנות שמעסיקות אנשי מקצוע כמו בפנימיות הגדולות, לא מתוקצבות כראוי. את ההפרשים נאלצו מפעילי המסגרות להשיג עד היום מתרומות. תעריף בנוי על מסגרות של 100 ילדים ומעלה. זה לא מתאים בכלל כמודל למסגרות שאנחנו מפעילים. דוגמה אחת, שכר דירה, 13,000 שקל, החזר שאנחנו מקבלים ממשרד הרווחה הוא 8,200 שקל. והנה עוד דוגמאות. משרד הרווחה מתקצב ציוד וביגוד ב-264 שקלים, כשהעלות בפועל היא 350 שקלים. שיעורי עזר 64 שקלים מול 240 שקלים. פסיכולוג מתוקצב ב-174 שקלים בחודש, כשבפועל ההוצאה היא 600 שקלים בחודש. קייטנות מתוקצבות ב-30 שקלים, כשבפועל ההוצאה היא 195 שקלים בממוצע. זה משהו שהמדינה בנתה עליו מלכתחילה. היא תקצבה בערך 80% ו-20% תלכו להביא. כל השנים אנחנו השלמנו עד שזה הפך להיות יותר ויותר קשה. וזה באמת הביא אותנו על פי תהום. את הנערים ואת הילדים במעון רעות ובמשפחתונים אי אפשר לראיין מול המצלמה, אבל החרדה שלהם מורגשת היטב וחוסר הביטחון מפני העתיד רק מערער עוד יותר את מצבם השברירי ממילא. ילדים ממש בחרדות מה יהיה איתם, ואי אפשר לבוא לפגוע בילדים האלה באמצע השנה לקום ולהגיד להם אין תקציבים, סוגרים את הפנימייה, מה יהיה איתם, איפה הם ילכו? ממשרד העבודה והרווחה נמסר בתגובה, המשרד תומך ב-90% מתקציבה של אור שלום, המשרד פועל כדי שמעון רעות לא ייסגר, המשרד ידאג שימצא מקום חלופי לכל ילד, לשון התגובה.